אביב מכפר קטן, נמלה עוברת, אך המנגינה נשארת. אם לחשוב יותר, שני גמלים וגדי עוד לא ידעו, אז יהיו מת. כל התנ"ך אמר תודה והתרגש. מחר בשש שמו אותם אומרים בא אלינו גולגוליה, נקווה שגם הפעם הוא יחשוב אותי נחמד. בא אלינו גולגוליה, נקווה שלא ישמח עליי. אתה חייב לריקוד. שלד בא לרופא, הרופא אומר לו עכשיו באים. עכשיו באים גיס. מאוחר מדי, לי מסרבים רק פעם אחת. עוף מפה שאני קופצת לאוקיינוס. אני אוהבת להשתתות, אני שטחית ורקנית, אז מה? עשיתי רע למישהו? כשהייתי נערה בווינה רציתי להיות חברה בארגון של הנערות הנאציות, רק כי המדים שלהם הדליקו אותי. לי אין את הג'וק הזה במוח שעושה לי אכפת מי ינהל אותי. מה רע להיות קולוניה אנגלית? מה כל כך נשגב במידל איסט? למה אני צריכה שהחתיכת אדמה הזאת תהיה רק שלי? שלי, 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 שלי. מה זה גן ילדים? מילא לרצות את זה, אבל למות בשביל זה. מי קבע?